פעם, עוד פעם אני זז. אהלן, אני דרור זמיר, בן 31, מנתניה, בוגר קורס רדיו. אני תמיד, מאז שאני זוכר את עצמי, מילדות, יש לי תשוקה מאוד מאוד גדולה למוזיקה. מעבר לזה שאהבתי לשמוע מוזיקה, תמיד התעניינתי במי עשה, מתי עשה, תמיד חקרתי יותר לעומק, ואהבתי נורא רדיו, ותמיד רציתי להשמיע בעצמי את מה שאני אוהב, ולהראות לאנשים שתמיד היו קוראים לי שזם אנושי או משהו כזה. הרבה פעמים אני ככה שומע שדרים, משדרים, ותמיד יש, לפעמים יש הרגשה כזו של אך, הוא יכל להגיד על השיר הזה יותר. ותמיד חשבתי לעשות את זה בעצמי, ובניתי תחנת רדיו משל עצמי. הקמתי תחנת רדיו בשם רדיו רידם, פועלת ומשדרת מתוך בר רידם and friends שנמצא בנתניה, ובאמת הקמתי את התחנה מאפס, בלי ידע מוקדם, בלי כלים, קניתי ציוד ופשוט התחלתי לשדר. כשהגעתי לכאן והתחלנו את הקורס, גיליתי שהוא עזר לי מאוד מבחינת זה שגיליתי ולמדתי דברים על המיקסר והשתפרתי מאוד מבחינה טכנית. גם כשחשבתי שהשידור שלי הוא טוב בעבר, גיליתי שהוא לא מספיק טוב ויש הרבה מה לשפר. מביאים לכאן אנשים מהרמה הכי גבוהה במקצוע. יסמין אישבי, שהיא עורכת המוזיקה הראשית של גלגלץ. נדב רביד היה כאן, המנהל של גלגלץ. אמיר אשר כמובן, שהוא הרכז של הקורס ויש לו פזם רדיו ארוך מאוד. ודרך הקורס בעצם, ככה יצא לי להכיר את קוואמי וצוות הקצה. השתלבתי בצוות, אני מפיק תוכניות על בסיס שבועי, הפקתי את המצעד השנתי של רדיו הקצה. טיפ שלי לכל מי שרוצה להיכנס לעולם הזה של הרדיו, קודם כל חשוב לאהוב את זה, להתחבר למוזיקה ממקום רגשי. אין, זה לא עובד אם אין את הרגש. וחשוב גם לשמוע את עצמכם כל הזמן, תמיד, תמיד, תמיד לבדוק, לבדוק את עצמכם. תודה לכל מי שצפה, אני הייתי דרור זמיר, מוזמנים ליצור איתי קשר לכל שאלה שהיא בדף הפייסבוק שלי, דרור זמיר, ומוזמנים להזין גם לתוכניות, או בפייסבוק שלי, או בדף של רידם בר אנד סטור.